חבר הכנסת אלי כהן, בוקר טוב. בוקר אור. טוב, אני אגיד שאני שמח מאוד לראות אותך, לא רק בגללך באופן ספציפי, אלא בגלל שזה אומר שתם עוצר הרעיונות בליכוד, אני מבין. קודם כל, אנחנו כבר מאתמול מתראיינים, ואני חושב שיש בהחלט הרבה נושאים לדבר עליהם, גם יוקר המחיה, גם הסוגיה האיראנית, אבל אני כאן לכל שאלה שתרצו. אבל מה העניין? תגיד, למה בעצם היה צריך להשתיק אתכם, וחלקכם גם לא מאפשרים לכם להתראיין? אני לא יודע על הגבלות כאלה ואחרות על חלק מהאנשים. אני יודע שפונים אליי כפי שאתם פניתם, אז אם אני יכול, אני מתראיין. אוקיי, טוב, אז רגע, לפני שנגיע ליוקר המחיה ולשאר הנושאים החשובים, בוא רגע נדבר על מה שקרה בשבוע שעבר, ואלה מכתבי העזרה שיצאו מהוועדה שבודקת את אסון מירון, ושניים שקיבלו את מכתבי העזרה אלה הם ראש הממשלה לשעבר בנימין נתניהו, והשר לשעבר אמיר אוחנה. איך אתם מגיבים לעניין הזה? קודם כל, היו הרבה אנשים שקיבלו מכתבי העזרה, ובהחלט עולה שאלה מתי קרה בפעם האחרונה שערב בחירות אנשים מקבלים מכתבי עזרה. אבל אני רוצה לומר לכם, אני ישבתי בקבינט הביטחוני מדיני יחד עם נתניהו. אני יודע כמה ביטחונם ושלומם של אזרחי ישראל חשוב לו כמי שראה את זה מקרוב. ולכן אני מציע את הדבר אחד, לתת לוועדה לסיים את עבודתה. כן, אבל חבר הכנסת כהן, לא הגיע הזמן גם לקחת איזושהי אחריות? בכל זאת, הוא היה ראש הממשלה בזמן האירוע. השר היה השר לביטחון פנים בזמן האירוע. הגיוני שאנשים יגידו, אוקיי, טעינו, שגינו, אולי לא פעלנו כמצופה. אין לי ספק שקודם כל, אם נתניהו היה יודע משהו, כאדם מאוד אחראי, כאדם מאוד שקול, ללא ספק הוא היה פועל בנושא. אבל אנחנו לא רוצים ללכת, לעבור מתסמונת השין ג' לתסמונת של הראש ממשלה. אני גם מצפה מהוועדה שתיתן המלצות מקצועיות על מנת שימנעו את האסון הבא. בסופו של דבר היה אסון מאוד קשה. אנחנו כולנו משתתפים בצערם של המשפחות שאיבדו את היקר להם מכל. ואחד הדברים שאני מצפה לראות במסגרת מסקנות הוועדה, זה לבוא ולראות מה ההמלצות בעתיד, על מנת שחס וחלילה בעתיד מקרים מעין אלו לא יחזרו. ולבוא ולהטיל את האשמה רק על הדרג המדיני, אני לא חושב שזה יוכל למנוע את האסון הבא. אוקיי, okay. חבר הכנסת כהן, התחלנו עם עוצר הרעיונות בליכוד, אבל אני רוצה לשאול אותך על משהו שאולי טיפה גם מתחבר לזה, כי בשבוע שעבר מפרט חברך למפלגה דודי אמסלם את כל התוכניות הגדולות שלו כלפי מערכת המשפט. ואני רוצה לשאול אותך, כחבר היום בכיר בליכוד, זה הביך אותך? הסכמת איתו? קודם כל, ממש לא הביך אותי. מה שאני שמח בליכוד, שלאנשים יש דעות כאלו ואחרות. אגב, בשונה מיאיר לפיד, בשונה מליברמן, ששם אף אחד לא רוצה להתמודד מול אף אחד, ששם כולם נבחרים רק על בסיס כן, קריטריון אחד. כן, אבל דקה וחצי אחרי מה שאמר אמסלם יצאתם לעוצר רעיונות, אז אני שואל את עצמי האם זה קשור, וגם אולי האם מישהו בליכוד הובך. וכפי שאת מכירה גם את חלק מחבריי לליכוד, הם המשיכו להגיד את מה שהם רוצים ואת מה שהם חושבים. אבל אני רוצה לומר לך, בהמשך גם לדברים שאמר אמסלם, ואני רוצה להתייחס למהות של הדברים. האם צריך לעשות רפורמות במערכת המשפט? התשובה באופן חד משמעי כן. את יודעת, אנחנו לא נחזור על אותה קלישה שאף אחד מאיתנו לא רוצה להרוס את בתי המשפט, אלא רוצים לתקן, אבל אף אחד מאיתנו לא, כולנו רוצים בתי משפט חזקים, אבל בטח שלא בתי משפט שהם כל יכולים. הרי אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, מדוע הציבור הישראלי איבד אמון במערכת המשפט ויש שחיקה בו? האם יש עוד מדינה מערבית, אולי אפשר למצוא עוד אחת, שבה השופטים ממנים את עצמם? גם זה לא, לא קורה. לא, אבל עזוב את זה, כשדודי אמסלם אומר משפט כמו, אם אני לא אהיה שר המשפטים ואתם לא תאפשרו לי ללכת ולעשות את הרפורמות הגדולות ביותר שאני חושב שצריך לעשות, אני פשוט לא אכנס לממשלה. זה חושף מה? איזשהו קרע שיש בליכוד, איזשהם משקעים אחרי הפריימריז? זה חושף שאיפה של דודי אמסלם, שבהחלט אני יודע שיש עוד מספר אנשים שיש להם שאיפה לקבל את משרד המשפטים. אבל על מנת שדודי אמסלם
או חבר אחר מטעם הליכוד יוכל לקבל את משרד המשפטים, הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות זה קודם כל לנצח בבחירות בראשון לנובמבר. וזה הדבר העיקרי שכולנו צריכים להיות בו, כי אם אנחנו לא לנצח, אז כל התכנונים על תפקידים כאלה ואחרים יהיו פחות רלוונטיים. ולכן זה שאיפה של אמסלם, הוא מדבר בסוגיה המשפטית. זה לא פעם ראשונה שהוא מדבר. כל אחד מדבר בדרך שלו, בסגנון שלו, אבל אני אומר בצורה ברורה, אנחנו מחויבים לתיקונים במערכת המשפט. אחד הדברים שאני חייב לציין, שגם לי מפרים באופן אישי במערכת המשפט, שהם על מנת להיות שופט, אתה חייב להיות מהחונטה של חיות. אני הייתי מצפה לראות יותר הטרוגניות בבתי המשפט העליון. שופטים ספרדים ואשכנזים מהפריפריה ומהמרכז, okay. חילונים ודתיים, זה מה שאני הייתי מצפה לראות. ולכן אני מציע לזקק את הדברים שדודי okay. אמר, ואני חושב שיש תמימות דעים לגבי רפורמות שצריך לעשות, ואנחנו מחויבים לעשות אותם. כן, השאלה איך. טוב, אבל אני רוצה לשאול אותך בעניין אחר, אנחנו ככה הולכים ומתקרבים למועד הגשת הרשימות, גם בעניין השריונים של נתניהו, יש עדיין סימן שאלה, אם הוא מתייעץ איתך ושואל אותך את מי לשריין במקומות האלה, מה אתה בעצם אומר לו? נשים? אני אומר לו שקודם כל אני חושב ששיקלי וגל הירש הם בהחלט שריונים ראויים, שריונים איכותיים מן הצד האחד, ובנוסף הנושא של קידום הנשים, אפשר לקדם אישה בכל מקום אחד, בסופו של דבר רצו לבוא ולתת הבטחת ייצוג לנשים, וזה הפך להיות בדיוק מצב שהוביל למאבק בין הנשים בינם לבין עצמם, ולכן שאני חושב שיש מקום לבוא ולעשות גם את השריונים האיכותיים שדיברתי, וגם לקדם את הנשים, כל אחד במשבצת אחת. אתה תומך ברעיון שכל הנשים יתקדמו מקום אחד קדימה, ואז כולן יעלו למעלה ברשימה, כלומר גילה גמליאל מהמקום ה-30 למקום ה-28 וכן הלאה? בהחלט כן. קודם כל נבחרה רשימה מאוד איכותית בפריימריז של הליכוד, אבל דבר אחד שכן צריך לתקן זה ייצוג יותר גדול לנשים. כשישבו חברי המזכירות והחליטו על השריון לנשים, הם לא דמיינו שהבטחת השריון תהפוך למלחמה בין הנשים בינם לבין עצמם, מה שהוביל בסופו של דבר שהם כולם נדרשו לשריונים על מנת לקבל את המקום שלהם ברשימה. ולכן כן, אני חושב שאפשר לקדם את גילה למקום 28. אז אתה בעצם אומר לו, תקדם את כולם מקום. טוב, זה מעניין מה שאתה אומר, ומה דעתו על זה? תדעת, צריך לזכור, הליכוד כמפלגה דמוקרטית, כמפלגת פריימריז, השטח מבעבע. בהחלט אנשים עבדו מאוד קשה על מנת להיכנס לכנסת. יש כאלה שיותר מרוצים, יש כאלה שמאוכזבים. אז לכן הוא לוקח את הזמן, וכפי שאני מכיר את הדברים, הדברים יוכרעו או יימסרו לפחות ב-48 שעות האחרונות. בוא נדבר רגע על שר האוצר אביגדור ליברמן, שגם הוא נמצא באיזושהי סערה, ואתמול הוא מכנה את נתניהו, הוא קורא לנתניהו חלאת המין האנושי. לאן עוד יידרדר השיח הזה בין הליכוד לליברמן? אני לא זוכר בשיח שלנו התבטאויות מעין אלו כלפי חברי כנסת. אני כן זוכר אגב את חברי כנסת מיכל שיר מהמפלגה הנאורה של יש עתיד שקוראת לנו חלאות, באותו ביטוי גם משתמש אביגדור ליברמן. אבל מה שדבר אחד אפשר להבחין זה שאביגדור ליברמן מאוד לחוץ, גם בהתבטאויות, גם בדברים, אבל אני חושב שיש תמימות דעים בכל המערכת, שאותם האשמות חמורות מאוד צריכות להיחקר. אבל מעבר לכך, אבל מה, לחוץ כמעט, אתה מאמין שליברמן לפני 20 שנה הזמין רצח של ניצב במשטרה? אתה מאמין לדבר הזה? אני לא בוחן כליות ולב, את מה שצריך ומה שאמר קמיסה, והוא הציע ללכת לפוליגרף ולומר את הדברים. יש דבר אחד בעיניי שצריך לעשות, זה לבוא ולחקור את הדברים, וכמובן מה שיעלה שמה שיעלה. בעיניי כולם צריכים להיות שווים בפני החוק, ולא משנה אם הוא אדם מן היישוב או שר או ראש ממשלה וכן הלאה. אבל מה שאני חשוב לומר, שללא קשר לסוגיה של החקירה של ליברמן בגין אותם אישומים, אני חושב שליברמן כבר אין לו מקום בפוליטיקה הישראלית, מהסיבה הפשוטה, הוא כבר לא ימין ושמאל, הוא לא בעד ערבים, הוא לא נגד ערבים. אני לא חושב שהוא קידם שום דבר משמעותי לטובת... הוא דווקא ימין, הוא פשוט לא ימין נתניהו. ממש. ממש, מה זה ימין? לשבת עם רע"מ, לשבת עם מרצ שקוראים להקים בירה פלסטינית בירושלים. מה זה משנה מי הוא ישב? משנה קווי היסוד של הממשלה הזאת. מורן, להישען
על הרשימה המשותפת, זה הדבר האחרון שאפשר לקרוא לו ימין. ליברמן לא ימין נקודה. ליברמן יש לו אך ורק אובססיה למול נתניהו. אז לכן, לבוא ולהגיד למישהו שאלמלא אורבך וסילמן, בינתיים היה מבצע צבאי מוצלח, בינתיים בנו יישובים בנגב, קיימו את מצעד הדגלים, מה שאתם לא עשיתם באוטומט שלכם. זה בינתיים מורן, אותו שר אוצר. ולא על מי היה הרכב הממשלה. אני מסתכל, זה בינתיים אותו שר אוצר שנשחט על ידי תנועת האחים המוסלמים, אותו שר שראינו את הלאומנות הערבית גואה בצורה מאוד קיצונית במהלך השנה האחרונה, חוץ מאובססיה כנגד נתניהו, אין לו שום דבר, אבל אני רוצה לגעת אתכם בדבר הבא. ליברמן היה שר האוצר הגרוע ביותר במדינת ישראל. בזמן שאתם שואלים אותי שאלות מאוד חשובות, בסוגיה של ליברמן, בסוגיה של מי רוצה להיות שר המשפטים, בהחלט שאלות חשובות. אני רוצה לומר לכם שמרבית אזרחי ישראל, ובעיקר אלו שלוקחים משכנתאות, שואלים את עצמם איך הם משלמים את המשכנתה בסוף החודש. ובזמן של ליברמן שר אוצר, הריבית עולה ב2% רק במהלך השלושה חודשים האחרונים. בואו, הוא לא יכול לתקן את כל תחלואי מיליון הענף הזה באמת, בשנה של בטוחה. כהונה. כן? המחירים התחילו והריבית מר כהן, בתור שר הכלכלה, אתה יודע, לא תלויה רק בישראל ובבנקים בישראל, אלא תלויה בעולם בכלל. אז בואו אני אגיד לכם קודם כל כמה דברים. לא היה מעולם במהלך העשור האחרון שמחירי הנדלן עולים ב18% בשנה אחת. זה שקול לכל עליית מחירי הנדלן בחמש שנים האחרונות. לא ראינו גל התייקרויות כזה במהלך העשור האחרון. עכשיו, יש דברים שבאמת לא תלויים בממשלה. אבל מה עם כל הדברים שכן תלויים בממשלה? מה לגבי זה שכל אחד מאזרחי ישראל יקבל החודש חשבון חשמל של 8.6% יותר מאשר החודש שקדם לו? האם זה תלוי בממשלה? כמובן שכן. אני אתן לכם נתון רק שתדעו שבקופת המדינה מתחילת השנה יש עודף של 34.5 מיליארד שקל. עכשיו, מה קורה? אותה התייקרות חשמל שאנחנו כל אחד נשלם אותה בבית שלנו, גם העסקים ישלמו. ברגע שהעסקים ישלמו אותה, מה הם יעשו? הם יאלצו להעלות את המחירים. כשהם יעלו את המחירים, האינפלציה תגדל. כשהאינפלציה תגדל, יבוא נגיד בנק ישראל ויגיד, רגע, אני חייב עוד הפעם להעלות את הריבית. Okay. וזה בדיוק המגמה שאנחנו הולכים אליה. ולכן אנחנו רואים שמדינת ישראל, ואנחנו רואים את יאיר לפיד שאמר שהוא לא מבין בכלכלה, וכן, הוא לא מבין שום וכלום בכלכלה. אותו דבר ליברמן, חוץ ממשחקי כוח. בינתיים גם נתניהו פרסם וחוץ איזושהי תוכנית כלכלית שהיא קצת פופוליסטית, ואני אפילו לא בטוחה שאתה היית חותם עליה, בטח לא נתניהו כשר האוצר. ממש לא פופוליסטית. מורן, אני יכול לומר לך דבר אחד. בנושא כלכלה, תאמיני לי שאני מבין, וניהלתי חברות במשק. שר האוצר נתניהו בזמנו לא היה חותם על התוכנית הזו. קודם כל, בהחלט שכן, אני אומר לך למה. כי שנתניהו כראש ממשלה ב-2015, ואני כשר כלכלה באותם שנים, אין מס שוקו, אין מס שלא הורדנו. הורדנו מע"מ, הורדנו מס חברות, נתנו נקודות זיכוי לילדים עובדים. והנה היום אני פרסמתי גם את התוכנית הכלכלית שלי ואומרת את הדברים הבאים. אחד, הורדת המע"מ ל-12% באופן מדורג על פני 5 שנים. זה 1% בשנה, זה עולה 6 מיליארד שקלים, והקפאת תשלומי החשמל, המים והארנונה, זה עולה 3 מיליארד שקלים. 9 מיליארד שקלים, מתוך 34 מיליארד שקלים, okay. אנחנו מטפלים בהורדת האינפלציה, בלי לבוא ולגרום לזוגות הצעירים לקרוס, טוב. נקודה. תן לי לשאול אותך עוד שאלה אחת. יש אירוע די גדול במפלגות החרדיות, זה דבר שיכול להתפתח לכדי פיצול סופי, מצב שאולי הם לא רצות יחד? תראי, יש שם דין ודברים, אבל אני מעדיף שבסופו של, אני מאמין שבסופו של דבר השכל הישר יגבר, וכל אחד מבינה שברגע שיש להם 7 מנדטים בכנסת האחרונה, אז זה אומר שאחת תקבל במקרה הטוב 4 מנדטים, והשנייה תקבל 3 מנדטים, ששלושה מנדטים זה לא עובר. ולכן ריצה שלהם בנפרד, בסבירות גבוהה, תוביל לכך שאחת מהם לא תעבור. ולכן הם אנשים מאוד חכמים, אינטליגנטים, ולכן בסופו של דבר אני מאמין שהריצה תהיה ביחד כפי שהיה בעבר. אוקיי. חבר הכנסת אלי כהן מהליכוד, תודה רבה. תודה לכם ויום טוב.